קבוצת צדק. קבוצת צדק. הסטודיו הפיזי שלנו הוא בבית אליאנס, הבית שלנו, ובעצם היסודות של צדק נבנים בתוך המבנה הזה. היום אנחנו את אירוע שנקרא חלון הזדמנויות, שזה אירוע שאנחנו בעצם עובדים עליו משהו כמו 4 חודשים. אז כאילו אנחנו נפרדים מהבניין הזה, למרות שהודיעו לנו בינתיים שיש הערכה. וכל הקונספט זה מין עבודות תלויות מקום. הכל כזה סייט ספציפיק, ואנחנו בתוך הסטודיו מתכתבים עם החניון בחוץ, בתוך המחסן מתכוונים עם המחסן וחדרים אחרים. יש תאי וידוי בתוך אדני החלון. וואו, מתרגשים מאוד.